בשבוע שחלף חשפה התקשורת את קיומו של חשבון דולרים אותו החזיק בנימין נתניהו בשנים 1999-2003 באי ג'רזי המשמש מקלט מס. ברוב העיתונים נמסר לציבור מידע המתאר את הבעיה האתית והחוקית של ניהול חשבון כזה. לעומת זאת, בישראל היום העלו כתבה שעיקרה תגובת נתניהו בה נטען כי הוא לא עבר כלל על החוק וכי זכותו של כל אזרח ישראלי להחזיק חשבון מתח בבנקים בחו"ל מאז 1998. כדי לטשטש את העניין ולהסיט את אור הזרקורים מנתניהו, פרסמו בישראל היום, יום אחרי חשיפת החשבון, כתבה בה נטען כי גם פוליטיקאים, בנקאים, דירקטורים, אנשי עסקים ובעלי הון מחזיקים בחשבונות סודיים בחו"ל.